בישראל מיוצגות למעלה מ-30 משפחות יונקים, ואילו באירופה, בעלת שטח גדול פי עשרות מונים מישראל, מיוצגות פחות משפחות. למה? אם נשווה את ישראל למדינת קליפורניה, הממוקמת באותו קו רוחב כמו ישראל, עם אקלים מאוד דומה לזה שלנו, ונספור את מספר מיני היונקים בשני המקומות, נראה שמספר זה שווה. כ-100 מיני יונקים בשני המקומות. אבל קליפורניה גדולה פי 20 ממדינת ישראל. למה? נמשיך בזוחלים. בישראל כ-100 מיני זוחלים, ואילו בקליפורניה כ-70 מינים. למה? מספר מיני עופות שנצפו בארץ הוא למעלה מ-500. כמובן, כולל את המינים היציבים והמינים הנודדים מעל לישראל. מספר הגדול מהרבה מדינות בעולם. למה? התשובה לכל אלה היא פשוטה. מיקומה הגיאוגרפי של ישראל. אם נסתכל שוב במפה של האזורים הזו-גיאוגרפיים, נראה שישראל אומנם שייכת לאזור הפלארקטי, אבל היא נמצאת בגבול של אזור זה. קרובה לאזור האתיופי, וגם קרובה לאזור האוריינטלי. מה זה אומר? בעלי חיים מתרבים, ומנסים למצוא מקומות חיות חדשים. הם יסדו במקומות החדשים כל עוד שתנאי הסביבה הביוטיים, ביולוגיים, והאביוטיים, הלא ביולוגיים, יתאימו להם. במהלך השנים מתקיימים שינויים ונוצרות הזדמנויות המנוצלות על ידי בעלי חיים על מנת להתיישב במקומות חדשים. כך, אולי בדומה להיסטוריה האנושית באזורנו, התקיימו פלישות מן המזרח, מן הצפון וכן גם מן הדרום. אותם המינים שהצליחו בתחרות האקולוגית המשיכו להתקיים, בחלקם אפילו חיים עד היום הזה. זה בעיקר נכון לגבי מינים הקשורים לקרקע כמו יונקים וזוחלים. כך למשל, הקיפוד המצוי, בעל תפוצה פלארקטית, נפוץ במזרח התיכון מטורקיה ועד לישראל. באירופה קיים מין קרוב מאוד, הקיפוד האירופי, שבעבר נחשב למין אחד. דוגמה נוספת, הדורבן המצוי, בעל תפוצה אוריינטלית, נפוץ מהודו עד לישראל. ואילו שפן הסלע, בעל תפוצה אתיופית, מאפריקה עד לרמת הגולן. בזוחלים, למשל, הזעמן השחור, בעל תפוצה פלארקטית, ואילו הציפון השחור, או אם אתם רוצים שרף עין גדי, שריד טרופי עתיק שתפוצת משפחתו אתיופית. גרביל החולות, המכרסם הקטן, הנפוץ בישראל ובצפון אפריקה, וכן זוחלים כמו האחן הקטן, הנפוץ בצפון אפריקה, מהאוקיינוס האטלנטי ועד לישראל. בנוסף, נחש החולות החרטומן, הנפוץ גם הוא מצפון אפריקה, מהאוקיינוס האטלנטי ועד לישראל, אבל תפוצתו נמשכת אפילו עד לעיראק. לגבי העופות, הסיפור קצת שונה. אנו נמצאים באחד ממסלולי הנדידה של בעלי חיים אלו. מסיבות כגון מעוף ארוך ומסוכן מעל לים התיכון, מינים רבים של עופות נמנעים מלחצות את הים התיכון, והם יעדיפו לנדוד מעל ישראל או ספרד. כך, בנדידה מיליוני פרטים של מאות מינים נצפים בשמי ישראל פעמיים בשנה. פעם בנדידת הסתיו במעופם לאפריקה, ופעם השנייה בנדידת האביב במעופן לאירופה. במהלך השנים, פרטים מאוכלוסיות הנודדות נשארים כאן והופכים ליציבים בארץ, כיוון שהתנאים הקיימים כיום מאפשרים להם זאת. ראינו כאן דוגמה קטנה ומקוצרת של עושר במיני בעלי החיים שקיים באזורנו, עקב המיקום הגיאוגרפי המיוחד של ארץ ישראל. בהמשך נכיר עוד מינים הנפוצים בישראל, וגם נאפיין את הקבוצות השונות בהיבטים אבולוציוניים ופאוניסטיים.